טוב, בשאלה 13 אנחנו צריכים לאט לאט לפרק פה את הצורה, אז בואו נתחיל. נרשום את התרגיל. נתחיל עם... פה יש לי 27, A בשלישית, שניהם בריבוע, אז בואו נפרק ביניהם. אז נעשה שורי בשלישי, זה נשאיר. ונעשה 27 בריבוע, נפרק ביניהם, ואת ה-A בשלישית גם... בריבוע, סליחה בריבוע, ומחוץ לסוגם יש לי שורש b, ובמכנה אני יכול לפרק לשורש 3 ושורש של a בשלישית. בואו נמשיך. נפרק פה גם את השורש, נעשה שורש שלישי של 27 בריבוע כפול שורש שלישי של a בשלישית בריבוע. כל זה כפול שורש b חלקי שורש שלישי, שורש של 3 כפול a בחזקת 3 חלקי 2. מה שאני מקבל כאן זה השורש שלישי של 27, הרי הוא 3, אז זה שורש שלישי של 27, ואז הריבוע אני אשאיר בחוץ, 3 בריבוע, כפול אותו דבר כאן, a בשלישית, a בשלישית שורש שלישי זה a, אז אני נשאר פה עם a בריבוע, שורש b, כפול זה, חלקי שורש 3, בחלקת 1.5, 3 חלקי 2 זה 1.5. אז מה שיש לי פה זה 9, a בריבוע, שורש b שזה חלקי שורש 3 כפול a בחלקת 1.5. את ה-a אני יכול פה, בואו נחבר פה את ה-a, את ה-6, 9 נשאיר, והנה 9, יש לי פה a בריבוע ופה 1.5, אז היות וזה במונה וזה במכנה אני יכול לחסר ביניהם, 2 פחות 1.5 זה חצי, אז a בחלקת חצי כפול שורש b, כל זה חלקי שורש 3. במקום לכתוב a בחזקת חצי, לכתוב שורש a כפול שורש b, כל זה חלקי שורש 3. בעיקרון אנחנו כמעט וסיימנו, רק הבעיה היא שיש לי שורש במכנה, ואתם רואים שבתשובות אין לי כאן שורש במכנה. אז איך אני מבטל? אני מכפיל בשורש 3 גם את המונה וגם את המכנה, אז נכפיל אותם פה בשורש 3, כאן בשורש 3, ונקבל 9 a כפול שורש b כפול שורש 3, כל זה חלקי שורש 3 כפול שורש 3 שזה 3. אז זה מצמצם לי, 9 ו3 מצמצמים לי, ופה נשארים 3, 3 שורש של a, שורש של b, שורש של 3, אני יכול לכתוב אותו ביחד, 3ab. אתם רואים שיש לנו פה תשובה 3. כל הסוד הוא לעבוד לאט לאט ובשלבים. בהצלחה.